גבירותיי ורבותיי, שלום וברוכים הבאים. היי חברות, הרבה מההסתובבויות בפראג דורשות הליכה. לנו אין כוח ללכת, אז אנחנו מצאנו פתרון מאוד פשוט, רחבל. נראה לך שאני מסתובבת עכשיו? אני מאוד חוששת לחיי. המלצה נוספת שלנו היא לא לשתות קפה בסטארבקס, זה מגעיל. אני ממליצה לכם להתלבש בשיטת הבצל. The Onion Method. אם אתם בדירת Airbnb או סתם במלון ומייצרים המון זבל, לא לשמור את הזבל ליום האחרון. תמיד תלכו עם חברה שיש לה מצלמה. אני ממליצה לכם לא להגזים פה עם האוכל, זה יכול לעשות לכם בגלגן בבטן. ממש תיקחו רק את הדברים החשובים ו... או נייר טואלנט, כי נורא קל להתקרר פה בפראג. וואי, יו, איזה מסכן, איך הוא רוצח אנשים, אני לא מבינה. איך הוא לא כאילו קופץ מלמעלה ורוצח אנשים? שרצח אותי עכשיו, מגיע לי, מגיע לי. אני ממליצה לעשות קניות. אוי,